חינוך זה לגעת בנשמות, ואין משהו יותר חשוב מאשר חינוך. זה בעצם מה שבונה את רוח האומה. הבאנו לפה היום מאמנת למנהלות בתי ספר, את אורית זגמן, תודה רבה שהגעת לפה, שבעצם הבנתי שהיית מנהלת של 2 בתי ספר. כן. ובואי ספר לי איך הגעת לתחום הזה של ניהול מנהלות. אז כמו שאמרת, אני הייתי מנהלת ב2 בתי ספר, ותוך כדי תקופת הניהול נחשפתי לגודל התפקיד וגודל השליחות, כמו שאת אמרת, ועם גודל השליחות גם לגודל הקשיים והאתגרים. ובזמן שניהלתי יצאתי לליווי של מנהלים צעירים בראשית דרכם, וכשהגעתי למנהלת שציוותו לי, הגעתי מסיבות טכניות ותקציביות של משרד החינוך, כבר רק בחודש דצמבר, 4 חודשים אחרי שהיא בתפקידה, והיא כבר הייתה בלי כוחות. מה היא הרגישה? אני מגיעה אליה והיא אומרת לי, אני לא יכולה יותר. כי לא הבנתי שזה התפקיד, זה גדול מדי, זה עמוס מדי. יש פה גם קושי עם חזיתות מרובות, הורים, צוות, רשות, משרד החינוך, חינוך רגיל, חינוך מיוחד, בתוך בית הספר, כל כך הרבה אתגרים, כל כך הרבה דברים, וזה נון-סטופ, זה ככה בלי נשימה, אירוע רודף אירוע, ככה זה כשמנהלים אנשים, יש לך מאות תלמידים, לכל תלמיד יש ברוך השם 2 הורים, בדרך כלל, וזה אירועים שמתגלגלים, הטלפון לא מפסיק לצלצל, הצוות הוא גם בעצמו צריך ליווי, אנחנו רואים היום ככה כמה קשה להשיג אנשי חינוך, וכשמגיעים אנשי חינוך חדשים או לא מספיק מנוסים, גם הם דורשים את הליווי שלהם. כל הסיפור גם התקציבי, כל הסיפור של התחזוקה, המון חזיתות. בואי ספר לנו סיפור מעניין שנוכל להבין מתוך זה על איזשהו מקרים שליווית אותה. אוקיי. אז אפילו נתחיל מהכי קונקרטי. מדינת ישראל במלחמה כבר כמעט 2 לצערנו, ומגיעה אליי מנהלת שהיא בעצמה משפחה שכולה של חייל שנפל תוך כדי הלחימה, והיא צריכה להחזיק בית ספר, והיא צריכה להחזיק גם את החיים הפרטיים שלה שעברו עכשיו משבר, אובדן, היא צריכה לשקם בתוך המשפחה, היא צריכה גם להחזיק בבית הספר שלה, צוות שנשים של מגויסות, וגם במשפחת בית הספר יש נגיעות לאסונות ודברים שתוך כדי המלחמה, איך מחזיקים את זה? והאישה המדהימה הזאת, לא רק שהיא החזיקה, כמובן, לאט לאט, עם המגבלות שלה ועם קשב לעצמה, אבל לא רק שהיא החזיקה, מה היא ביקשה ממני? היא ביקשה ממני, תעזרי לי להחזיק את הקומה שמעבר. את השוטף ואת הכיבוי שריפות אני אעשה בכל מקרה, אבל אני לא רוצה להסתפק בזה. אני רוצה יותר, אני רוצה להגיע עם בית הספר שלי לגיבוש של חזון. אני רוצה לעבוד עם המחנכות שלי על קומת החזון של בית הספר, ואני יודעת שאם לא יהיה מישהו שילך איתי ואני אנעט את זה ביומן מולו, זה לא יקרה. אני לא מבינה, הרי סך הכל מעל אותה מנהלת, יש במשרד החינוך, מפקחים, יש סך הכל השתלמויות, זה לא שהם נמצאים במדבר. נכון. יש הבנה לקשיים ולאתגרים שמנהלים. אז למה זה לא קורה? אז קודם כל, מפקח, כשמו הוא מפקח, והרבה פעמים התפקיד הזה הוא תפקיד טכני של למלא דוחות ולעמוד במדדים וביעדים, וגם יש בו איזשהו ממד שבוחן את המנהלת. וכשהיא מרגישה שקשה לה, היא תחשוב פעמיים אם לספר את זה למפקח שלה, כי אולי אחר כך הוא לא ימליץ עליה, או לקידום, או לתפקיד הבא, כן? אז יש פה משהו שהוא ככה, היא לא תמיד מרגישה, כן, ניגוד אינטרסים, היא לא תמיד מרגישה שהמפקח הוא ממש איתה ולצידה. את יודעת, אבא שלי היה מנהל בית ספר. כבת של מנהל זה לא היה לי כל כך פשוט, אבל אני ראיתי מה זה להיות מנהל. אין יום ואין לילה, הברק בעיניים, בשבילו כל ילד זה היה יהלום. ואחר כך היו עוד יוצרים קשר איתו, שנים אחר כך התייעצו אותו לגבי לימודים, לגבי חתונה, לגבי 1000 אחת. מנהל זה משהו שהוא, וואו, זאת אומרת, נכון. זה פשוט נכון. לקחת את כל הילדים המדהימים האלה, ולהכניס בהם רוח שילווה אותם במהלך כל החיים שלהם. לגמרי, לגמרי, ואני פוגשת את זה במנהלות, זאת אומרת, הן באות עם הרוח הזאת. אני מלווה מנהלת ממרכז הארץ, מנהלת שבקהילה שלה חווים את כל
הבלגן בין קפלן לבין המערכה המשפטית וסביב המלחמה והחטופים, וזו קהילה שחובה את המציאות, וכל כך היא מבינה את האירוע, והיא מבינה את תפקיד בית הספר, והיא אומרת, אני פה כדי לתת יציבות לקהילת התלמידות שלי, שחשופות לכל הרוחות האלה, ומחפשות את הדרך שלהם. בתוך זה, היא אומרת לי, אני פה כדי לתת ודאות לצוות שלי, למורים, גם לקהילת ההורים והתלמידות, וגם לקהילה המקצועית של בית הספר. וכששאלתי אותה, מה את צריכה? אז היא אומרת לי, אני צריכה עוגן בשבילי. כי אני מטולטלת, ואם אין לי עוגן, אז לבית הספר אין עוגן. בתוך זה אנחנו עובדות על המון דברים. כשחסרים למורים, והיא ככה לא מצליחה לישון בלילה, בגלל חוסר בצוות באזור הזה הספציפי שלה, היא גם לא מוכנה להתפשר, היא אומרת, אני לא יכולה לקחת מישהו שהוא רק סיים עכשיו, אני צריכה מישהו שמבין את גודל המשימה, מישהו שמבין את גודל התפקיד, ועד אז אני לא אשן בלילה, וכל הגוף שלי יכאב, בגלל שאני לא מוכנה להתפשר, ואני צריכה אנשים שיהיו שותפים איתי למשימה. אז אני עוזרת לה להחזיק את המתח, את החוסר ודאות, ולעזור לה לייצר איים של ודאות בתוך המציאות שלה. זה באמת לתת כוח למי שנותן כוח. לגמרי. את עומדת מאחוריה ודוחפת אותה קדימה, בעצם זה כמו פירמידה כזאת. זה כמו פירמידה כזאת. ובראש הפירמידה יש מישהי שצועקת גוואלד, רגע, תיתנו לי, תייצבו אותי. כן. כי יש לי כל כך הרבה אחריות על הכתפיים שלי, כן. ואת כן. עומדת מאחוריה ונותנת את היציבות הזאת. כן, שאלו אותי הרבה פעמים איך זה שמנהלות פונות אלייך, כי אולי זה מעיד על זה שהן לא מצליחות, אולי זה סימן לכישלון אם הן לוקחות ליווי, ואני ממש לא מסכימה עם התפיסה הזאת, כי נראה לי שכל מנהלת בגודל הזה של התפקיד, באתגר הזה של כל החזיתות, היא יכולה לנהל את זה, והיא תצליח להחזיק את זה, זה בסדר, השגרה תעבוד. בית הספר הוא מערכת משומנת, והוא מורכב מהמון אנשי צוות, והם יודעים את התפקיד שלהם בדרך כלל, פחות או יותר, 70%, 80%, אבל אם היא רוצה להגיע לקומה שמעבר, ואם היא רוצה לא להסתפק בקומת השגרה, היא צריכה מישהו שיעזור לה להחזיק את זה, וגם להחזיק את ה-well-being שלה. אנחנו מדברים היום הרבה על שלומות של אנשי חינוך, מי אם לא המנהלת, זאת אומרת, היא צריכה ראשונה את המקום הזה שיש לה עם מי לפרוק, ואיך לשתף, ועם מי לבנות את הקומה הבאה מתוך איזשהו חוסן פנימי. אני רוצה באמת לשאול אותך, עכשיו בחברה שלנו, הציבור הדתי-לאומי, יש מלא בתי ספר, זה אני יכולה לספר לך מהנכדים שלי, כן. שאין שם מורים בכלל, מורים שכרים, כולם מגויסים, המורות כולם נשות מגויסים, כן. בכל הכיתות, גם בגנים. איך באמת מנהלת מחזיקה דבר כזה? אולי היא בעצמה גם אשת לגמרי, לגמרי. וילדים שאבא לא נמצא בבית, ואיך הם מגיעים לבית ספר, ואיזה פחדים אולי יש להם, ואיזה אולי קשיים בשינה, והתמודדויות פיזיות למיניהם. המורה עצמה שצריכה לג'נגל בין בית עם ילדים, ובעלה בצבא, והיא צריכה, והמנהלת שצריכה להחזיק את כל המורות האלה שנמצאות בעצם חד-הוריות במשך תקופה כל כך ארוכה. נכון, באמת לא פשוט. עצה. קודם כל אני חושבת שהלכידות, תחושת הלכידות של בית הספר, זה הזמן הנכון לבנות אותה. כשמנהלת שואלת בצוות מי כאן אשת מגויס, למי כאן היא מעגל ראשון או שני, והיא יודעת, היא מכירה את הצוות שלה, מעגל ראשון או שני של נפגעים, פצועים, של משפחות שכול, נכון? כשמנהלת יודעת את כל זה ומקיימת מערך של איזושהי תמיכה, ונותנת גב לאנשי הצוות שלה, צוות כזה אחר כך מרגיש שהוא חלק ממשפחה. ושבית הספר הזה הוא לא רק מקום עבודה בשבילו, אלא ראו אותי. אני מורה ששייכת לפה, רואים אותי כשקשה לי, מתחשבים בי, וכשיבוא העת ולי יהיה יותר כוח, אני זאת שאתמוך פה באחרים. זאת קהילה לכל דבר. אבל אני גם חושבת שיש אולי מקום להגיד מילה או שתיים להורים, של זה הזמן להנמיך טיפה את הציפיות. נכון. מבחינה לימודית, אני חושבת, נכון. וכן אולי ככה לשתף, יותר במקומות הרגשיים ובקשיים, המחנכת לא אמורה לנחש
תפנו, תדברו, גם למחנכת, גם ליועצת בית הספר, גם למנהלת עצמה, כדי לקבל את התמיכה שאתם צריכים מבית הספר, וגם להעניק ולתת לבית הספר את התמיכה שאתם יכולים לתת. בסוף, אם אנחנו לא נהיה פה באיזושהי לכידות, יהיה לנו מאוד קשה לעבור את התקופה הזאת. אני מסכימה איתך, אנחנו בתור הורים, היה לנו תמיד מאוד חשוב לשדר לילדים שהמורה תמיד צודק. זה כבר עבר מן העולם. אין, לתת להם גיבוי, שלא יהיה בכלל, המחיצה הזאת היא נוראית, סך הכל הוא רוצה להיות כלי לקבל את מה שיש למורה לתת ולמנהל לתת, וכמו שאת אומרת, אם יש מצוקות, את לא יכולה לנחש אותם, כל עוד אין מערכת מובנית שדואגת, או מצד הרווחה, או מצד מערכת הבריאות, אז אין עדיין במערכות החינוך איזשהו מישהו שאמון על זה, לברר מה קורה בבית בזמן מלחמה, ואיזה קשיים יש ואיפה צריך לתת יותר, אז לנסות לספר את הדברים, לדברר אותם, לידע, לא לצפות שמישהו ינחש שזה קורה, וכמו שאת אומרת, גם לתת הרבה גיבוי, כי אנחנו בתקופה שהיא מאוד מאתגרת, ואולי ילדים לא לומדים חומר, אבל הם לומדים כישורי חיים, ולומדים רוח, ואם את אומרת שאת מחזקת את אותה מנהלת, שיהיה לה רוח, שאותו רוח גם ינשב אחר כך לדורי דורות, אז זה דבר עצום, אז זה דבר ענק, וזה הרגע אנחנו לא רואים את זה בציוני הבגרות, אבל אנחנו נראה את זה בחיים. כן, אני חושבת שבאמת מדינת ישראל היא עוברת גל כל כך גדול, וזאת שעה שבעצם אנחנו רואים בתוכנו את התעצומות נפש, ורואים מנהלת רואה בתוך הצוות שלה, ובתוך התלמידים שהיא מלמדת גם, אפשר לשמוע המון סיפורים בתוך בתי ספר, ובעצם אם אנחנו יודעים שהמיקוד שלנו בתוך התהליך הזה של חינוך והוראה, הוא לא רק ציוני הבגרות, אלא לגדל אדם שלם, לגדל אדם שכל כוחות הנפש שלו באים לידי ביטוי, והוא מסוגל להתמודד עם מצבים כאלה של משברים, וכן, שהם לאורך זמן ולטווח ארוך, אז זה תפקידה של מערכת החינוך, וזה תפקידה של המנהלת. ואני שם, ולא רק אני, הרבה מאוד מלווים ויועצים בשביל לתמוך את התפקיד הזה. מדהים. פתחת את עיניי לתחום מאוד מאוד חשוב, ושתצליחי בכל שתלכי. תודה רבה שהגעת פה. תודה רבה.